שלום אבי, אני מאוד מבין ללבך שאתה לא רוצה לשמוע והוא מורה לאחרים לא לשמוע את דבריי, כי בעצם דבריי שומטים את קרקע האמוני שלך, וזה מאוד קשה לכל אדם ששומטים את הבסיס שעליו הוא מאמין. ולא רק זה, אלא גם חז"ל בעצם אסרו לשמוע לכופרים, אתאיסטים, אפיקורסים, מינים ומשומדים, והם אפילו מצווים להרוג את הכופרים ואת האפיקורסים בלי פסק בית דין, אלא בית דין שדה, להרוג, כך ממש. עכשיו תראה את הדבר המוזר, בעצם אפשר לשקר על כל דבר. הנה, קח את ההתגלות האלוהית. מה טוענים הרבנים? שבהתגלות האלוהית הוא אמר את זה לפני 600,000 איש, ציבור גדול. ואיך אפשר לשקר ציבור גדול? בטח שאפשר לשקר ציבור גדול, כי אתה בעצמך אומר שאם מישהו היה אומר שלא הייתה התגלות, אסור לשמוע בקולו, וחז"ל אפילו מוסיפים שמותר להרוג אותו. אז בטח שאפשר לשקר. נניח שהוא התגלה לפני שיקרו שהוא התגלה לפני 600,000, באו 100,000, אומרים איפה הוא, לא התגלה, אתם משקרים, בום, הרגו אותם, או שאמרו להם תשתקו, וליתר אמרו או בבוא אם לא תשמעו להם. דבר שלישי, אלוהים ברא את האדם בצלמו ובדמותו, בצלם אלוהים ברא את האדם, בניגוד לבהמות. והדבר המשותף של בני האדם הוא השכל, הוא התבונה. פיזיקאי יהודי ופיזיקאי מוסלמי ונוצרי מבינים את אותו דבר, בניגוד לנפש, לאמונה, שכל אחד מאמין ומה שנטיית ליבו מורה. וכשאתה אומר לא לשמוע לאדם אחר שטוען טיעונים תבוניים, אתה בעצם רומס ובז לצלם האלוהים שנברא בו האדם. דבר נוסף, זה נכון שהרבנים היום גם אוסרים לימודי חול בעולם הישיבות, והרב שח הוציא מכתב לראשי הישיבות ואמר להם אסור ללמד את בחורי הישיבה לימודי חול. עכשיו תגיד לי, זה לא חשוד בעיניך? הרי הדת היהודית טוענת לאמת, לאמת אלוהית, לאמת אבסולוטית, אז מה אתם מפחדים? זה חשוד, השקר הזה חשוד. ברגע שאתה שם חומות מפני חשיבה ביקורתית, זה חשוד, ואני מקווה שאתה תבין את זה. דבר נוסף ואחרון, הרבה רבנים, בעיקר בימי הביניים, אלה שלמדו פילוסופיה, כמו הרמב״ם, כמו אבן פלקירה, כמו אבן עזרא, והבן של הרמב״ם, והבן של אבן עזרא, הם באו ואהבו את הפילוסופיה, אהבו את המחשבה. ואני אצטט לך את דברי הרמב״ם, במורה נבוכים, חלק שלישי, פרק י"ד. הוא אומר, אל תבקשני לתאם כל מה שאמרו חז"ל בענייני המדע, כי הם טעו, כי הם דיברו לפי מה שהם ידעו באותה תקופה. הם לא קיבלו את זה, לא מהנביאים, לא מרוח הקודש ולא מהשכינה. ולכן מה שחשוב, אומר הרמב״ם, שכל מה שאפשר לבאר דברי האדם, ולא משנה איזה אדם, כדי שיהיה תואם את המציאות שהוכחה מציאותה, הוא יותר